פרק 1 היה פעם מאוחד עם פרק 2. הפרק הגדול הזה אמור היה להביא אל המשחק הראשון, אל טיק טק טו, אבל אחרי שנסיינית עשתה אותו, היא אמנם הצליחה, אבל נהיה ברור שצריך עוד תרגול באמצע, אז הם התפצלו, ועכשיו פרק 1 מכיל ממש רק טעימה קצת ממה זה עצמים, קצת היכרות עם ג'אווה, ואיך לעבוד בפועל כדי שאפשר יהיה לנוח, להרטיב את הידיים ולהמשיך אל טיק טק טו.